המאבק בין הקרואטים לסרבים החל כבר עם הקמתה של יוגוסלביה בסוף מלחמת העולם הראשונה. הקרואטים, שהיו העם השני בגודלו בממלכה, שאפו לאוטונומיה רחבה, ואילו הסרבים, שהיוו כ-40% מכלל תושבי יוגוסלביה והחזיקו בשלטון, רצו במשטר ריכוזי, שבו יוסיפו לקיים את ההגמוניה שלהם. עד לחיבושה של יוגוסלביה, באפריל 1941, פעלה במחתרת האוסטשה, ארגון קרואטי לאומני ואנטישמי, תחת הנהגתו של אנטה פבליץ', שדגל במאבק אלים לצורך השגת העצמאות הקרואטית וטיהור המדינה מאלמנטים זרים כגון סרבים ויהודים. ערב המלחמה ישבו באזור זה כ-40 אלף יהודים שהתרכזו בכמה קהילות. הגדולות שבהן היו בזגרב ובסרייבו. עם כיבושה של יוגוסלביה על ידי הגרמנים וחלוקתה, הוקמה בקרואטיה, בוסניה והרצגובינה, מדינה גרורה בשם המדינה הקרואטית העצמאית, והשלטון עליה נמסר לאוסטשה. המדיניות הנאצית הושלטה בה מאחורי הקלעים, ואנשי האוסטשה הוציאו אותה לפועל, כאשר הגסטאפו בקרואטיה היווה את הסמכות העליונה בכל הקשור לענייני היהודים. הקרואטים החלו מיד ברצח שיטתי של סרבים, וכן בהכנות וצעדים לקראת רצח היהודים. כבר בימים הראשונים לשלטונם, ניתח על היהודים מבול של חוקים וגזרות שהגבילו מאוד את חייהם. רכושם נשדד, הם נלקחו לעבודות פרך קשות, סומנו בטלאי צהוב, וביוני 1941, לאחר פלישת הנאצים לברית המועצות, החלו להישלח למחנות ריכוז. בזגרב, בה הייתה קהילה ענפה וותיקה של כ-12 אלף יהודים, נערך מצוד גדול ואכזרי ב-22 ביוני, ואלפי יהודים נשלחו למחנות ידובנו ופאג. בראשית חודש אוגוסט 1941 החל המצוד על יהודי בוסניה והרצגובינה, ועד לסוף חודש נובמבר אותה שנה הסתיים מעצרם של יהודי סרייבו. עד לסוף שנת 1941 נכלאו כשני שליש מיהודי קרואטיה בעשרות מחנות שהוקמו ברחבי המדינה ונוהלו באכזריות על ידי האוסטשה. רובם נשלחו ליסנובאץ', שהיה מחנה הריכוז וההשמדה הגדול ביותר בקרואטיה, ופעל כמחנה מוות, עד לסופה של המלחמה. רוב היהודים שהגיעו לשם נרצחו מיד עם הגיעם, אלא אם כן היו בעלי מלאכה נדרשים. תנאי החיים במחנה היו קשים מאוד, ומשטר האוסטשה היה אכזרי ורצחני. למחנות בקרואטיה נשלחו גם מאות אלפי סרבים וצוענים שנרצחו בהם. בגל גירושים זה, שנמשך עד לינואר 1942, נרצחו ומתו במחנות יותר מ-25 אלף יהודים, ובקרואטיה נותרו כ-9,000 יהודים. בתחילת שנת 1942 חשו הנאצים כי האוסטשה אינם מבצעים את הגירוש במהירות הדרושה, ולכן החליטו להוציא מידיהם את האחריות לרצח היהודים ולהעביר את היהודים לפולין. היה זה בעיקר בשל חששם כי הלחץ ההולך וגובר של הכנסייה והוותיקן על האוסטשים להפסקת רצח היהודים יביא להפסקת השילוחים. בפברואר 1942 הגיע לשגרירות הגרמנית בזגרב הנס הלם, והחל לנהל את שילוח יהודי קרואטיה מזרחה. לאחר חודשים של הכנות וארגון ומסע ומתן בין הגרמנים והאוסטשים על מסירת היהודים לידיהם ושילוחם, החל באוגוסט 1942 הגירוש, וכ-7,000 יהודים שולחו לאושוויץ. עם סיומם של גירושים אלה נותרו מעט מאוד יהודים בקרואטיה, רובם בזגרב. הגרמנים המשיכו בנחישות במצוד אחר יהודים אלו, ובאמצעות מחלקתו של אייכמן הפעילו לחץ כבד על אנשי האוסטשה לגירושה מקרואטיה. ממשלת קרואטיה החליטה בשלב זה לאסור על גירוש היהודים שנותרו בשטחה, הן בשל קרבתם לראשי השלטון והן בשל החשש מהחמרת מעמדם בעיני בעלות הברית, שכן תבוסתה של גרמניה בשלב זה כבר נראתה היטב באופק. הגרמנים המשיכו בלחציהם במהלך כל שנת 1944, אך התנגדות הקרואטים מנעה כל מהלך לגירוש יהודים אלו. סך הכל נרצחו בקרואטיה 30 אלף יהודים.